אנחנו שרים לחרוסת שהיא בעצם טיט, שהדביקו בו את הבניינים, את הפירמידות. זה ממש נחמד החומר הזה, בשביל לבנות בו פירמידות בנפש בעצם, בשביל לעלות לשמיימה. אתם מקבלים את כל הרחוב של הבשמים, של שיר השירים, את ההשראה, את האהבה, וישר עפים עם מעיינות של הביאני המלך חדריו, ונתן לי לשתות את כל היין, והיא נותנת לו עסיס רימונים, ולוקחת אותו לפה ולוקחת לשם, והוא רצה אחריה. אחר כך אומר, די, תלכי לך, מה נדבקת אליי? תלכי, תראי, יפה בחוץ, שאביב. ומצד שני גם היא מדלגת אחריו, באה למקומות מסוכנים, ללבנון, להררי נמרים, אריות. היא רואה איתו את כל הבריאה בעצם, ועם הכוח של החיבור של האהבה, שיש לה המון חוטים, דרך חוש הריח, הרבה חוש ריח, טעם, המון תפוחים, עסיס רימונים. תפוחים זה לא מספיק תפוח אחד, מרפדים אותה, שישפכו עליה תפוחים. אחר כך בלילה שמאלו זה ראשו, קיצור שמאל וימין, ושמאלו אחת הוא מחבק אותה ביד אחת. יש לה ריח של כל המקומות שהיא הייתה בהם, ויש לה ריח נרד. והם הלכו גן האגוז, גינת אגוז, והריחו את כל הבשמים, איזה מפיצים ריחות כאלה. ואחר כך כשהוא בא בערב, היא הלך לראות בגנים, לא מצא אותו, חיפשה בכל הרחובות, לא מוצא. טוב, היא באה, רוחצת רגליים, את הרגליים, ונגיד לובשת כותונת לישון, כבר התייאשה ממנו, ואז הוא דופק מציץ מחור המנעול, והיא אומרת לו, הוא דופק, היא יודעת שזה כל דודי דופק. אז היא אומרת, איך רחצתי את רגליי, איך אטנפם, אני לא רוצה לטנף את הרגליים שלי, לבשתי את כותנתי, בסוף טוב, אז הוא הולך, כי היא אומרת לו, ברח דודי, כמו, יש חיזור כזה כל הזמן, ברח דודי, אז הוא בורח, ואז היא רצה לשווקים, אוי אוי אוי, ראיתם את שאהבה נפשי, והשומרים מרביצים לה, מה זה חושבים, לא יודעת, מי זאת הבחורה הזאת שבלילה יוצאת לחפש את החבר שלה, את האהוב שלה, מקבלת מכות מהשומרים, הכוני, פצעוני, קראו לה את הכיסוי פנים רדיד או צעיף, כי חשבו זאת זונה או מה, אני לא יודעת, אבל היא האישה אהובתו של המלך, אבל היא נראית להם שחורה, כי היא הולכת לראות בגנים, כאילו המשפחה שלה נתנו לה לשמור על הכבשים או משהו, אבל היא לא שומרת את שלה, כי היא רצה כל הזמן מחפשת את החבר שלה בין הרועים. הוא אומר, תגיד לי איפה, אתה רואה היום בצהריים, למה אני אהיה כאותיה, כאילו אני אצטרף לסתם אנשים, אני רוצה לראות יחד איתך. וזה רומן כזה שהוא הולך לכל מקום, לגינות אגוז, לפרחים. ואחר כך כשבאים הביתה, אז יש יין רקח שעושים כל מיני כמו ריבות מכל הצמחים, ויש עסיס רימונים, שזה משקאות משקרים בעצם, מכל הפירות הכי טובים. וריח, יש לו אשכול הכופר, היא רואה פרח יפה, הכופר זה החינה.
דודי לי בכרמי עין גדי, הולכת מקצה הארץ עד קצה. וכשהוא עולה על ההר הוא אומר, הפך כמגדל הלבנון. ג'ינקלה גדולה כזאת, צופה פני דמשק, הוא עולה מחפש אותה. בכל ארץ ישראל ובכל המרחב כל פעם, היא כאילו נעלמת לו, וזה בעצם איזה מין חיזור כזה שבעצם יכול להיות רק אלוהים, שמחזר ככה, רואה את האהובה שלו עם אף כמו עלי לבנון ועיניים כמו בריכות בחשבון, זה שכמו בריכות. וגם אומר לה, עינייך יונים, היא מסתתרת בסתר המדרגה. היא מתחילה לשיר, מפתה אותו, אבל היא מתחבא במדרגות. ובעצם כשאנשים היו מיואשים, זאת האהבה שהם ברחו אליה. האהבה של שיר השירים. היהודים בגלויות. הם חיכו לחזור לגינת אגוז, ושהאהובה תחבק אותם, והם ישתו את כל היינות הטובים של ארץ ישראל, ואת כל הצמחים האלה. אז מה שנשאר, נשארו הצמחים.